שאמות משהו ממני, משהו ממני ימות בך, ימות בך. כשאמות משהו ממך בי, משהו ממך בי ימות איתך, ימות איתך. כי כולנו, כן כולנו, כולנו רקמה אנושית תחת חיה, ואם אחד מאיתנו הולך מאימנו, מה שעומד בנו, מה שהוא נשאר איתו. אם נדע איך להרגיע, איך להרגיע את האיבה, אם רק נדע, אם נדע נשאר איתו.